עמוק במערכת השמש שלנו, עידן חדש של חקר חלל נפרס. מתחת למעטה הקרח העבה של אירופה, בפלומות העדים של אנסלדוס, ובתוך אגמי המתן של טייטן, אסטרוביולוגים מחפשים חיים חוצניים. התמקדנו בשלושת הירחים האלה מפני שכל אחד מהם הוא עולם אוקיינוס, סביבה שמכילה אוקיינוס נוזלי, ונוזל יכול לתמוך בהיווצרות חיים. אורגניזמים חיים חייבים להיות מסוגלים לגדול, להתרבות ולאכול בעצמם, בין שאר הדברים. כל הפונקציות האלו דורשות היווצרות של מולקולות מורכבות, מרכיבים בסיסיים יותר. נוזלים, כמו מים, מאפשרים לתרכובות כימיות להישאר תלויות במקום לשקוע תחת כוח הכבידה. זה מאפשר להן לפעול אחת על השנייה באופן שוטף ובמרחב תלת-מימדי, ובתנאים המתאימים לעבור תגובות כימיות שמובילות להיווצרות של חומר חי. זה לבדו לא מספיק. המולקולות הקטנות המורכבות שמוכרות לנו רגישות לטמפרטורה. קר או חם מדי והן לא יתערבבו. למים נוזליים יש יתרון נוסף, בכך שהם יחסית יציבים בטמפרטורה, מה שאומר שהם יכולים לבודד מולקולות משינויים חדים בחום. על כדור הארץ, תנאים אלה ואחרים בסביבות ימיות כנראה תמכו בהופעה של החיים לפני מיליארדי שנים. למרבה הפליאה, אותו הדבר יכול להיות נכון בחלקים אחרים של מערכת השמש, כמו בשלושת הירחים הקפואים האלו. אירופה, שהוא ירח של צדק, הוא כנראה עולם המים הכי מעניין. תחת שכבת הקרח על פני השטח, שעבה יותר מהר אברסט, קיים אוקיינוס נוזלי בעומק של 100 קילומטר. אסטרוביולוגים חושבים שהאוקיינוס החבוי הזה יכול לאפשר חיים. תודות לגשוש גלילאו, אנחנו יכולים להסיק שתכולת המלח הפוטנציאלית שלו דומה לזו בכמה אגמים בכדור הארץ. אבל רוב התכונות שלו יישארו מסתורין עד שנחקור אותו יותר. כמו צדק, גם לשבתאי יש ירחים שאולי יש בהם תנאים מתאימים לחיים. לדוגמה, אנסלדוס הוא כדור זעיר של קרח שקטן מספיק כדי להימצא בתוך השטח של מיצר מקסיקו. בדומה לאירופה, הוא כנראה מכיל אוקיינוס תחת מעטה עבה של קרח. אבל לאנסלדוס יש גם גייזרים, שמאווררים באופן שוטף אדי מים וגרגרי קרח זעירים לחלל. אסטרוביולוגים מתעניינים אם הגייזרים האלה מחוברים לאוקיינוס מתחתיו. הם מקווים לשלוח גשוש לבחון אם פלומות העדים של הגייזרים מכילים חומרים מאפשרי חיים מהים החבוי ההוא. למרות שהם החומר הידוע ביותר לקיום חיים, מים לא בהכרח המדיום היחיד שיכול לתמוך בחיים. קחו את טייטן, הירח הגדול ביותר של שבתאי שיש לו אטמוספירת חנקן עבה שמכילה מתאן והרבה מולקולות אורגניות אחרות. העננים שלו מתעבים ומורידים גשם על פני השטח של טייטן ומקיימים אגמים וימים מלאים במתאן נוזלי. הכימיה של התרכובת הזו משמעה שהיא לא מדיום תומך כמו מים. אבל ביחד עם הכמויות הגדולות של חומרים אורגניים, שגם יורדים מהשמיים, הגופים האלו של מתאן נוזלי יכולים אולי לתמוך בצורות חיים לא מוכרות. אז מה יכול להעיד על קיום חיים על העולמות האלו או אחרים? אם הם שם בחוץ, אסטרוביולוגים מניחים שהם יהיו מיקרוסקופים, שווה ערך לבקטריות על כדור הארץ. זה יהפוך את זה לקשה לצפות בהם ישירות ממרחקים גדולים. אז אסטרוביולוגים מחפשים רמזים שנקראים חתימות ביולוגיות. אלה יכולים להיות תאים, מאובנים או עקבות מינרליים שנשארו אחרי יצורים חיים. ומציאת החתימות הביולוגיות האלו תהיה מאתגרת מסיבות רבות. אחת הדאגות הגדולות ביותר היא לדאוג לחטא את הגשושים שלנו ביסודיות רבה. אחרת נוכל לזהם בטעות את עולמות האוקיינוס האלה, מה שיכול להרוס חיים חוצניים. טייטן, אנסלדוס ואירופה הם רק 3 מעולמות אוקיינוס אפשריים רבים שנוכל לחקור. אנחנו כבר יודעים על כמה מועמדים אחרים במערכת השמש, כולל הירחים של צדק, קליסטו וגנימד, טרייטון של נפטון ואפילו פלוטו. אם יש כל כך הרבה פוטנציאל לחיים במערכת השמש שלנו, אילו סודות חבויים מכיל שאר היקום.
מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו וישארו סקרנים.